מה דברים לי אליך? א', אתה סמרטוט, ויש משהו שיושב לי על הלב כבר שנים ואני חייבת לפרוק, וג', סקת תקרא ליהודה, אני קיפקן, ובשבילך סופר קיפקן! סליחה. הוא חייל סורי גוסס. הוא סיפר משהו על איזה בית רדוף רוחות. איפשהו שם בין אבו נידה לפתחת קונטרה. אבל כבוד הציפקה, מה זה פתחה? ילד, זה משהו שאת לא ראית וכנראה שגם לא תראה בעתיד הקרוב. בכל אופן, הוא דיבר ערבית הבחורצ'י כזה, הוא דיבר על איזה אוצר שקבור בקרבת הבית הזה. והאגדה מספרת שמי שימצא את האוצר לא רק יהיה עשיר מופלג ויוכל לשדרג את ביתו לשלב ב', אלא גם לשלוט באזור כולו. נותרה לשמור, והיא, כדרכן של שמורות, החלה תופסת כנפיים מהקניונים למשרדי התיירים. המסחר הקיבוצי, אנשי עסקים ממולכים, אנשי העולם הגדול, ידועים בנימוסים והליכות מופלגים, מלחמת הקניונית המסור והאהוב, קבלו את יהודה ושלומי! אזורי הפרא המסוכנים ביותר, היגיינה ושלוות נפש הן מנת חלקו, מחזיק בשיא גינס לבלוטות הזיעה הגדולות והפעילות ביותר בעולם, קבלו את אמיר, הצב המעופף דרורי! והמשרים שחגים על... זה אמור להיות בערך... רגע, מה זה הרחב? הדבר היחיד שרקוב עושה את הלכת כנח. אתה לא חולק על אבן? אני יכול לראות פה. אל תראה פה, היחידים שיכולים למצוא את האוצר הזה. מה אמרת? לא, תמשיך לחפור, אבן. כמה לקולה? בשבילך שבע. אני קולה אמרת חמש. לא קולה קירור, אתה יודע כמה אתה אומר, צידנית? כן, זה צידנית זה, זה סק יוטה. רק שנייה. בבקשה. מה זה? בעצם מה אתה חושב מהטמפרטורה? אתה דחוף? מה, אז איך אתה יודע את הדבר הזה? אתה יודע, תכניס לאוף. טוב. אתה נסעת, השם בבקשה. אני יודע, זה לא אמינות מעל הכל. אתה לא רואה את המצב. אתה מה המשפט שזה קמצי? לא. הלקוח תמיד צודק. מה? הג'קי הזה? גאון. לא פלא שהוא נבחר למזכיר. יאללה, טיפקה הזאת. תאמין לי, עבדה עליהם, אין פה כלום. לא בדיוק. דיברתי עם איזה זאב עתיק בתקופת הלקה, והוא אמר ש... מה שאתה אומר, ויינר? אתה מתבלבל, הוא לא זאב. הוא רק לוחש להם. אה, זה בטח איזה פטריה מהודו או משהו כזה שלקחתי בזמן. הפטריות האלה והחורש שהרגו אותי. אתה יודע שהמציאו נותן קוסטה יפית לראות החורש שיוצאים מהודו? 99.9 בבקשה.
שלומי, פטריות קוראים בטף או בחט או בבב? טף, טף, טף. מה זה? זה כבר תכלי חולק על אמת, אני יכול לראות פה? חדל, חדל, טמבל, זה הלכת של המלכה, אולי הוא יכול לגלות לנו מה שאנחנו לא יודעים, ולשיפול, בואו בשנייה. מה, שלומי? יכול להיות שסבתא שלך עבדה עלינו? אתה מתכוון לכבוד הציפקה. ולא, אין לי מושג, אבל כדאי לשאול, אחרת אני בחיים לא יודע מה זה פתחה. סוף סנה, מסך.